שאנחנו אוחזים מפרשת כי תצא, מדובר על זה שנישואין צריך להיות שלם. אין כזה דבר ש שאוהבים אישה ורוצים לגרש אותה, שמתחתנים כדי לגרש. אל תחרוש לרעהו לעשות לו רעה, לא מתחתנים כדי לגרש, לא מתחתנים כדי לצער מישהו או מישהי. מתחתנים שיהיה אהבה שלמה בין איש לאישה. וצריכים לדעת שזה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. לא חושבים על מישהו אחר בשעת שאתה נמצא עם אשתך. ולא חושבים על שום דבר אחר. זה רק איש ואישה. צריך להיות ודבק באשתו. ואם לא, זה לא נישואין. ורבנים לא פוסקים מהר כדי לגרש. רוצים כל פעם להחזיק את הנישואין. אבל צריך להיות אהבה בין איש לאישה ואישה לאיש. איש ואישה שכינה שרויה ביניהם. ולא יכולים לתכנן דבר רע נגד אשתו. אפילו לדקה או לשנייה. זה לא נישואים טובים. לא אומרים לאישה, אני אעשה לך רע עכשיו. או לא תכנים עצה כדי לצייר את אשתו. ואם כן, זה לא נישואים טובים. ואותו דבר עם הקדוש ברוך הוא. אנחנו האישה והקדוש ברוך הוא הבעל. היה נישואים בין עם ישראל לבני ישראל עם הקדוש ברוך הוא. ואחרי זה נידונו בגירושין. אנחנו נמצאים בגלות. אז במדרש כתוב, אם גירשנו אותנו, מה לי ולך? אם מגרשים אחד מהשני, אז אין להם שום אחדות, שום אהבה, שיחה בין איש לגירושה. אז למה זה אכפת לך מה אנחנו עושים עבירות? אז הקדוש ברוך הוא אמר, איפה הגט קריסות שאני גירשתי אתכם? הקדוש ברוך הוא לא גירש את עם ישראל. הקדוש ברוך נמצא בני ישראל כל דקה ודקה וכל שנייה ושנייה. זה הקדוש ברוך הוא שהוא מחיה אותנו. שנותן לנו נשמה כל יום כדי לחיות. נותן לנו כל מה שאנחנו צריכים. כמו איש ואישה. איש צריך לפרנס את אשתו, ואשתו צריכה לעשות מה שהם צריכים, מה שהם צריכות לעשות.
זה לא יכול להיות נישואין רק בקו אחד, או בין איש לאישה, או אישה בין איש לאיש. זה לא קו אחד. זה צריך להיות שניהם ביחד. והקדוש ברוך הוא מפרנס אותנו. אז מה קרה? קרה זה ככה. אנחנו עשינו עבירות. אנחנו הרחקנו מהקדוש ברוך הוא. נמצא איתנו כל הזמן. אנחנו הרחקנו. ויצאנו לגלות. הקדוש ברוך הוא ידע את זה מיד שהוא התחתן איתנו. אז בהתחלה היה לו, הוא התחתן איתנו כדי לגרש אותנו. אבל זה מעשינו, מעשים שלנו, לא מעשים שלו. אם יש נבואה לרעה, אם אנחנו עושים תשובה, הנבואה לא מתקיים. בגלל אנחנו עשינו תשובה. אפילו שהיה בדעתו לחרב את בית המקדש, אם אנחנו עשינו תשובה, לא היה בית המקדש נחרב. אז המעשים שלנו, אז מה אנחנו צריכים לעשות? צריכים לעשות תשובה. ואנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא איתנו כל הזמן. צריך להיות בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מידך. אם אנחנו נעשה מה שאנחנו צריכים לעשות, את הבעל יהיה איתנו כל הזמן. ואנחנו נראה שהבעל איתנו. כל פעם שאנחנו עושים עבירות, אנחנו אומרים, הוא לא רוצה איתי. או היא לא רוצה אותי. כל פעם זה, הקדוש ברוך הוא לא רוצה איתי. אז כל פעם אנחנו מתרחקים. וזה היה העניין של המרגלים בארץ ישראל, ונהיה אנחנו כחגבים בינינו. אני הממציא את הצרות בין איש לאשתי, או שהוא יותר מדי שמן, או שהוא יותר זה, יותר זה. כל פעם זה הקדוש ברוך הוא, או הבעל, או האישה. כל פעם זה הבעיה שאנחנו ממציאים על הקדוש ברוך הוא, אנחנו ממציאים בעיה על האישה או האיש. צריכים לדעת שאם אנחנו מתמסרים לקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, אנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא מפרנס אותנו כל הזמן. והוא נמצא איתנו. אז על ידי תשובה זה נהיה ודבק באשתו ודבק בקדוש ברוך הוא, ואנחנו נראה שהקדוש ברוך הוא איתנו כל הזמן, והוא מפרנס אותנו, והברכה באה על ידי עבודתנו, את המצווה שאנחנו עושים והברכה שאנחנו עושים והדבקות והקדוש ברוך הוא. זה העניין שהוא עושה, שאנחנו מתקשים לקדוש ברוך הוא. וזה צריך להיות על ידי אהבה, תשובה מאהבה, שאנחנו כל כך אוהבים ואני רוצה לקרב אליו. אני פשוט אוהב את אשתי ואשתי אוהבת אותי.
זה העניין של דבקות. והשלימות של דבקות, זה יהיה בזמן של בית המקדש שיתקיים, וזה כתוב בתורה, בהיה ביום ההוא תקראו איש, לא תקרי, אל תקרי בעל אלא אישי. למה לא בעל? בגלל בעל מראה על אדנות, אדון ויראה. זה לא שאני פשוט צריך לעשות את זה שאשתי לא ישנה אותי, או אני צריך היא צריכה לעשות משהו שבעל לא ישנה אותי. זה לא ניסיון טובים. צריכים לעשות הכל מאהבה, ולא צריכים להזיז את הבעל הקדוש ברוך הוא. אני אעשה עבירה, אני לא אשמור שבת, אני זורק כל היהדות שלי. זה הבעל שלך. מה אתם זורקים? אברהם אבינו, אחרי שהוא אמר את עצמו שהיה בן 99, אז הוא אמר לה, אז הקדוש ברוך הוא רוצה אורחים, הקדוש ברוך הוא עשה שזה יהיה חם מאוד, שלא יהיו שום עוברים ושבים שם, פשוט חם מאוד. אבל הקדוש ברוך הוא ראה שהוא רוצה בן קול, אחרי שהוא אמר, אחרי ניתוח. אז הקדוש ברוך המציא שלושה אורחים, שלושה מלאכים. נו, אז הוא אומר לקדוש ברוך הוא, סליחה, יש לי אורחים. או למצווה יכולים להגיד לקדוש ברוך הוא, סליחה. ומזה לומדים שגוד הכנס את אורחים מקבל את פני שכינה. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא אומר, עתיק לי בעל על אישי. לא רוצים נישואים של בעל ועדנות, שהוא הבעל ואדון של אשתו, או אשתו היא בעלה, וגם כן גברת על הבעל. זה לא הולך ככה. זה מה שהקדוש ברוך הוא לא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נעבוד אותו באהבה, בשמחה. בגלל זה הוא אומר, עתיק לי בעלי. וגם כן בעל, זה שם של עבד זור, לא רוצים לקרוא הקדוש ברוך הוא בעל בזמן ימות המשיח. אבל בעזרת השם, יהיה נישואין אמיתי בגאולה אמיתית והשלמה, אבל שם יהיה נישואין תמידי. לא שאנחנו נזרוק הקדוש ברוך הוא לכמה דקות, וזה אני אעשה עבירה זה, אני אעשה עבירה זה, אני לא אעשה את המצווה הזה. הוא הבעל שלך, והוא נותן לך הכל. הוא מחיה אותך בבוקר, הוא מחזיר לך את הנשמה, הוא מפרנס אותך, והוא מזכה אותך במצוות, הוא עושה הכל בשבילנו. רק על ידי עבודתנו אנחנו ממשיכים שזה יהיה בגלוי. בעזרת השם יהיה הגאולה האמיתית והשלמה, והחסונה האמיתי בגאולה האמיתית והשלמה תקף מיד ממש נאו. יחי אדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד. יחי אדינינו מרינו ורבינו מלך המשיח לעולם ועד.